וואלה, נראה לי מטורף פה. אתם עומדים לראות את שבט מעלות בהצגה של פעם בחיים. עוד פעם מוזיקה. לאט, בצומת הערבות. וואלה, אנחנו חיים בתרבותים, חיים בסטייל, אבל איזה כיף אבא היה לה במלון. תאמין לי, החיים קשים. אלא חבר'ה, מישהו, יותר שישיון, צריך להגיע הביתה לראש העין. הופה הופה, קדוטה אותו, מזדה 6, בטח גם יש להם דלקן. מה עושים אתם ילדים? איפה אבא אמא שלכם? יודעים אתם ככה עושים? עומדים בכביש? ממש מסוכן, מטורפים. This is crazy, אני לא שואל. מי מייסי ערבי? אני נמחצתי, חשבתי ערבי. טוב, לאן אתה מגיע? מצפה נבור. מה זה? איפה החור הזה בכלל? טוב, שיהיה לך ולכל מצפה נבור, שבת שלום, חג שמח, שנה טובה. אמן! ממש עזרה לנו זאת, אבל היינו עולים איתה ליד גולני, שמחנה מעיין. כולם מקצוען לעצור קצת. איזה סטייל, טרמפ על מסעים. מה אתכם כפר, אתה גלבש? פלסוקה, מה איתך נהגוס? משתבח שמול, אין תמצחים, אני מגיע פה קרוב לחינמי. חיזמי, תודה נשמה, לא בשבילנו. שיש, טוב, שיש שבת שלום. איזה שלום, נראה לי נעשה פה שבת שטח. תנו לה מקצוע לצטרפים, אני אקח לכם עכשיו טרמפ עד ראשיים.
שלום לכם בחורים צדיקים. שלום עליך רבנו, אולי אתה מגיע לאזור השעיים? אני מגיע בדיוק לשם, השם שלח אותי אליכם. רציני? בוא נסבא לי, שיחקת אותה. שלום בחורים צדיקים, עוד שקט למכונית שלי. לא יכולה שער משוכללת, אבל ברוך השם, חסד המצוות היא אוהבת. שמע, סבא לי, אנחנו שפוכים, גמורים, מתים מהאיפות, תן לו אישהו קצת, סבבה? ראשון? היום יום שישי? ראשון, לישון, וואלה, אני מקווה שהוא יהיה יותר טוב משהו שומע. קיצר, תעיר אותנו כשנגיע לראשיים, סבבה? אה, טוב, רק תזכרו להקיד קריאת שמע, ליל מנוחה. בוקר טוב צדיקים, הגענו בדיוק שעה לפני שבת. וואלה יהודה, איפה אנחנו? זה ראש העין זה? קובי, קום, זה לא ראש העין! מה? מה זה? איפה אנחנו? איפה אני? איפה אמא שלי? עדתי את הכפר, אני מתוח לזה להסבר. וואי, יהודה, אתה ממש גב רציני, אתה יודע, תפסת לנו קרמפ עם איזה דוס, חצי חירי זקן, גודלי עד סוף העולם שמאל. תנו לי לסדר את העניינים. נכנס סבא, לא סיכמנו על ראש העין? שמי יחזקאל, ואני מברך שגם אתכם יחזק העין. איפה אנחנו? תכירו, חברים, זאת רעייתי. יחבת. יוחי! איפה אתם מתכוונים לגלת את הזמת? להעביר את השבת? בוא נסבא, אתה לא מבין. אנחנו לא מקבלים להעביר את השבת, קבענו כבר בראש העין עם כל החברים. איפה אנחנו בכלל? אתם בבת עין. מגיעים לפה עוד ובשמחה? איזה קווים מגיעים? קו 7, 77, 777. אתם יודעים שקו 7 זה מספר מזל מהתורה? ולפעמים מגיע קו 8, אז ממש נדיר. שמעו, כבר אין טרמפינג מפה, ואתם תצטרכו להתארח אצלנו. תקשיב, סבא לי, שבת את זה לדוסים עכשיו לא ממש בראש שלי. נראה שאין לנו יותר מדי ברירה. תקשיב שנייה, סבא לי, יחזקאל אמרת שקוראים לך? כן. תקשיב, אנחנו נשארים פה ממש מחוסר ברירה, אבל אני רוצה לעשות על גלים הראשון שיוצא מאחור הזה. ראש העין, תחכי לנו, אנחנו נחזור! טוב, טוב. הבנות עדיין לא מוכנות לשבת, וצריך להתאגר. אני מקבל בקידוש של שבת,
מקדשים את החומר, מברכים על היין. הופה, יין, על זה אני מדבר. תמזוג הרבה ושיהיה חזה. מה זה פה? מביאים לי פה מיץ של גיבורים. יום השישי, ברוך אתה השם, מקדש השבת. תגיד שנייה, יוחאי. חנן אברהם בן אסר. מה אתה אמרת מקודם? מקדשים את החומר? אני התכוונתי... אני התכוונתי לחדש את כל היין, כל בית הקדוש, הטהרה של המצווה. ככה אנחנו מגבלים את זוהר הקדוש. זוהר הקדוש אומר... זוהר? קדושה? זוהר בעצם, למה קוראים לך זוהר? שם מלך ישראל? אתה אבא, אבל לא דוד הוא מלך ישראל? איזה דוד מותק, אני מתכוון למלך אמיתי, זוהר הרוב כמובן. טוב, טוב, בואו נאכל משהו. יש גפילטה פיש, יש גפילטה פיש, אורז, ואפילו אמונה הכינה את הקנדל לך לבד. אבא, אולי נשאיר משהו משלנו? בתשע וחצי, אפשר ללכת? כן, גם אני קבעתי עם חברות. מה? מועדון? איפה? איפה אחותי? מה, את מסניפה? כפרה עלייך. הלו, עכשיו את מדברת לעניין. הלו, הלו, איפה, איפה, איפה מצטות הזוהר נעלמו? אבא, היום יש שיחה של הרב אלון ציפורי במועדון בתשע וחצי. כן, ויש מישהו מהמדריכים הבוגרים של בני עקיבא שמעבירה לפעולה. Shabbos, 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 Shabbos,
כפיים! לא נגמר, לא נגמר. נסיעה טובה, להתראות, היה נעים. דרך צלחה, ותדעו שאתם תמיד יכולים לבוא לבית שלנו. דוגרי, מי היה מאמין שנבלה שבת ביישוב שרק שומעים עליו דרך ההתפרעות של המתנחלים במרדשות? הם יודעים כאילו מה הכי מוזר? מה? שוואלה כאילו לא היה כזה גרוע. כמו שאלישע אומר, היה על רמה, מרומם. דוגרי, כאילו המוזיקה שלנו והמוזיקה שלהם כל כך שונה, אבל יש במוזיקה שלהם משהו קצת אחר. לא יודע, נגע לי פה. וואלה אשכרה, מה עשינו? אנחנו חיים ככה יום יום, בלי כלום, רואים סרטי אלימות, רואים אקשן. ואיך שאלי שהגדיר את זה, גילוי הרוד בשפיכות עמים. למה זה טוב? להם יש את התרבות, את המנהגים, את המצוות, את התפילות. יש להם למה הכל בבוקר. זאת התרבות האמיתית. זאת התרבות יהודית ישראלית. טוב, יאללה, בלי שטויות, אני רוצה להגיע לראש העין. תראו איך אני, יהודה המטורף, לוקח את הטרמפ עד ראש העין. עזוב אותך והטרמפים המעולים שלך. למרות שהשבת יצא מזה רק טוב. עזבו אותי, אני עולה על אוטובוס, שמעתי שיש מילה במטה בבני עקיבא במרכז העיר. רק שלא תחזור לי התשובה פה. יאללה חבר'ה, שמח! לא שמח, לא ניקום. איפה אתם הייתם שבת? בתיים. איפה? וואי, איך אני אסביר לך את זה? הדפים, הדפים האלה הם... הדפים האלה... הדפים האלה... אין להם בושה! אין להם בושה! הם כל הזמן כפיות ומצוות, הם לא יודעים מה זה תרבות. הכל הזמן שחור ומורשן. כאילו, אנחנו חיים בשנות ה-2000, במאה ה-21, הסתדרנו, יש טכנולוגיה, טלוויזיה, קניונים, אדונים, פיתחנו דווקא תרבות, משהו בעת. וואלה אחי, לפני יומיים חשבתי ודיברתי בדיוק כמוך, אבל זה לא ככה, יש להם משהו אחר באמונה. ואחר שיש להם את הקטע הדוסי של האמונה, תרבות ישראלית. גם כן תרבות. כאילו, התרבות שלנו היא סתם חיקוי של שאר העולם. נגיד החולצה הזאת, פוקס, איפה החנות מצור מים? דונלד, התרבות היהודית זה מה שמאחד אותנו. ערב טוב חבר'ה, מה הולך? שבוע טוב. מה שלומכם? רוצים להצטרף איתנו לאיזה לימוד בכיכר ככה? וואלה, למה לא, אחי?
יאללה, בואו, חבר'ה. יאללה, חבר'ה. יאללה, מלאס! יאללה!